זהו הגלקסי A80, ששיווקו החל השבוע בישראל. הוא כבר אצלנו כאן לפתיחת קופסה והתרשמות ראשונית. Uh, המכשיר הוא מכשיר של היבואנית uh, הרשמית של סאני, אבל אני חייב להגיד תודה לחברינו בהייטק סטור, שנתנו לנו אותו לפתיחת קופסה ולהתרשמות הראשונית. כבר אתם מבינים שהמכשיר הוא עם מצלמה קופצת, זאת אומרת יש מצלמה אחת שהיא גם קדמית, גם אחורית, ומסתובבת. תכף נפתח ונשחק ונראים בכלל זה פרקטי. גלקסי A80, אני חושב שאנחנו יכולים להתחיל. וכרגיל, שנייה לפני שאנחנו מתחילים עם הגלקסי A80, אני מזכיר לכם, נשמח אם תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, תעשו לייק, תהיו חברים, תשתפו, תסתכלו, תהיו פעילים, יעזור לנו, יעזור לכם, זה יהיה מאוד נחמד. אני חושב שאפשר להתחיל עם הפתיחה הזריז על הקופסה A80, לא רואים משהו יותר מדי מיוחד שחיפשתי, או, oh, חיפשתי את זה, אנחנו יכולים לראות שמדברים על תצוגה מלאה, New Infinity Display, מצלמה מסתובבת, Super Fast Charging, הדגם הזה הוא דגם של 128 גיגה עם 8 euh, גיגה בייט רם, זה הדגם היחיד שמשווקים בארץ. יש פה את מערך הצילום שתיכף ניגע בו, מעבד וכולי ובלה בלה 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 ואני חושב שאפשר להתחיל ונפתח אותו ונראה מה יש בתוכו אז בלה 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 ועוד בלה בלה והנה המכשיר עצמו שכבר מגיע אליו מה יש לנו בקופסה? יש לנו מטען עם טייפ c לא USB רגיל, שאני כבר יכול להגיד, המטען הוא מטען של טעינה מירה, כי למכשיר יש טעינה מירה, טעינה מירה חזקה של 25 וואט, אז זה המטען. מעבר לזה יש לנו אוזניות, ממותגות סמסונג ו-USB טייפ c וכבל טעינה, אין פה משהו חדש. מה עוד? אין פה כלום. אני חושב שאז אפשר להתחיל עם המכשיר, אנחנו רואים, uh, כמובן, רגע, בבקשה, כבר חזרתי על זה, New Infinity Display, Rotating Camera ו super fast Charging, כבר דיברנו. בואו נתחיל ונוריד את הניילון יש לנו כאן ניילון ראשון ויש לנו כאן ניילון שני שיש פה חור בטח לטביעת אצבע למי שעדיין לא הבין רק אם אני אוכל לעשות את זה מודבק יפה אוקיי, okay. בואו נדליק אותו, ובזמן שנדליק אותו... בבקשה. Uh, מה יש לנו? צידו הימני אנחנו רואים שיש לנו את מפסק ההפעלה בלבד. אין פה איזה משהו מיחד. בחלקו התחתון. יש לנו את הגריל, את הספיקר. יש לנו מיקרופון, טייפ C. ומגירת הסים, כאשר מגירת הסים, במקרה יש לי פה גם סיכה, מגירת הסים היא 1 וזהו, זה חסום כפי שאתם רואים, יש פה סים 1 שנייה 1, הנה, תפקס סים ופה אין. כי בחו"ל יש דגמים של דואל סים סמסונג ישראל בוחר להביא רק את הסים הבודד אז זה גם מגירת הסים מה חסר לנו פה? שקע אוזניות שהוא איננו ואין מקום לכרטיס עיקרון כפי שאתם רואים ובצידו השמאלי יש לנו את לחצני עוצמת השמע חלקו העליון כלום למעט המיקרופון מה חסר לנו פה? חסר לנו הכפתור של ביקספי שאיננו? אז נסתדר בלעדיו להגיד לכם את האמת, אבל בסדר. כפי שאתם כבר רואים, המסך הוא מסך מלא מקצה לקצה, חיישן טביעת האצבע הוא מתחת למסך ותכף נגיע אליו. אין מצלמת סלפי, כי מצלמת הסלפי היא מצלמה שקופצת, ותכף נתחיל לשחק איתה. Uh, טיפה על המסך, המסך הוא מסך בגודל 6.7 אינץ' ברזולוציית Full HD פלוס, זה אומר 1080 על 2400, מי שזה ממש מעניין אותו. בגב יש לנו זכוכית uh, שנראית גורילה, uh, לפי מה שרשום גורילה 6, ובפרונט יש לנו גורילה 3. זה מה שהיה רשום, uh, והמסגרת היא, כפי שאתם רואים, היא אלומיניום מסביב. Uh, הוא שמנמן כזה, אני יכול לציין, אבל uh, צריך להתרגל אליו. שמנמן עם קצוות uh, דקים. Uh, זה מבחינת המסך, מבחינת המעבד. המעבד הוא מעבד uh, של סנאפארגון, סנאפארגון 730, מעבד uh, מסדרת הביניים. המסך, אם לא הזכרתי, הוא סופר אמולד, uh, וזיכרון כבר אמרתי 8 מ-28. אין כרטיס עקרון, דגם אחד, זה מה שהם מביאים. אני רוצה שנייה להריץ פה את הכל, אז בואו נחכה שנייה. טוב, זהו, נכון, הנה יש מכשיר. התלוננו שההרצה המהירה כואבת בעיניים, אז חסכתי לכם את ההרצה המהירה, והנה הגענו ישר לקטע הזה, שיש לנו מכשיר. לא עכשיו שקט. Uh, מערכת ההפעלה היא מערכת ההפעלה אנדרואיד 9, ועליו ממשק ה... Uh, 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 one UI של סמסונג טוב עכשיו כמובן שמה שנתאר מה שהכי מסקרן הוא ההיא, המצלמה מערך הצילום אז תשכבי בואו אני אגלה לכם שהמערך המצלמות שנמצא פה מה שאתם רואים למעשה יש פה שתי מצלמות, שלוש הדוסות שתי מצלמות מצלמה אחת של 48 מגה פיקסל מצלמה שנייה של 8 פיקסל שהיא אולטרה ווייד ויש עוד חיישן נוסף שרואים פה זה ה-TOF time of flight לצילומי עומק תלת מימד שהוא יודע למדוד יודע לקחת עומק עוזר לצילומי בוקה עוזר לצילומים אם רוצים דברים עם עומק זאת המטרה שלו אז זה המערך של המערך צילום של המכשיר ואם אני יעבור אל ה... הופה, והנה אני. אז יש לנו את מערך הצילום ונחזיר אותו ונפתח אותו. אתם רואים שלמעשה כל החלק ה... רגע. כל ה... שנייה, זה מסובך גם להיות בצד האחורי. וגם להיות בצד הזה, בואו נראה רגע אם כבר אני כבר פה, פותח מהר, ואם אני אעשה ככה, אתם יכולים לראות שכל החלק ה... האחורי מתרומם לו, והמצלמה מסתובבת. הופ, כל החלק האחורי מתרומם, והמצלמה מסתובבת. שלמעשה, אז בטלפון הזה יש לנו גם את ה... מצלמה ראשית, וגם המצלמה סלפי היא למעשה אותה מצלמה שמתהפכת, אני אראה לכם עוד פעם אחת אם אני אצליח פה, הופה. אתם רואים? ואם נעשה את זה מהצד הזה, נוכל לראות. קודם החלק עולה, ואז המצלמה נותנת פליפ ברגע האחרון. לא, הוא לא נותן לי לסובב אותה. די מתנגד, אני לא אעשה בכוח, נסגור ונפתח. זה, תאמת מניסיון שלי של מצלמות אחרות שקופצות, הוא טיפה יותר מרעיש, שומעים את המנוע טיפה יותר חזק, לא קריטי, והוא עולה ויורד ועול... די... די מהר, בוא נגיד את זה ככה, ונפתח די מהר, זה נחמד מאוד. טוב, ברור לכם שאני יכול פה עכשיו לשבת שעות, לשחק. זה בגדול המכשיר על ההתרשמות הראשונית, לא יודע, הוא נראה לי יבה, אבל זה אני אוכל להשמות יותר מאוחר, זה ממש פה על רגל אחת. מדברים על טעינה מהירה של 25 וואט, שזה עכשיו מהיר, וסמסונג מצהירה על סוללה חכמה, Adaptive Power Saving, שהוא יודע לחסוך לכם ולזהות את הרגלי השימוש שלכם, ובהתאם... לדעת ואת ניצולת הסוללה ולהתאים אותה לצרכיכם, אז זה אנחנו גם נבדוק אחר כך. הדבר הנוסף שיש לבדוק הוא צבעים. סמסונג מביאה לארץ את שלושת הצבעים, ואני מקריא לכם ותהיו רגע קשובים: הפנטום בלק, האנג'ל גולד, <laughs> והגוסט ווייט, סליחה. מה שאני מחזיק ביד הוא הגוסט וייט שהם טוענים שהגוסט וייט יש לו גם גווני חלחל שמתערבבים פה ומתגווננים להם או איך שזה לא נקרא ובאנג'ל גולד יש גם טיפה ורוד שמשתנה לו ומשחק אז מי שזה מלהיב ומי שזה מעניין דבר אחד שניתן לנו לדבר עליו הוא המחיר שפה יש טיפה נקודה כואבת, המחיר המוצר לצרכן של סמסונג נמכר על ידי סאני הוא 2649, ככה נמכר כרגע בכל החנויות, כי רק עכשיו הוא יצא. אוטוטו אני משאיר לעצמי שגם יבוא יבוא מקביל, כרגע עוד אין, אז זה די המחיר. אתם מקבלים ב-2650, 2649, מכשיר עם מעבד סנאפראגון 730. מכשיר שמוגדר כמכשיר ביניים, זה בעייתי טיפה המחיר לעומת מתחרות שכבר נותנות הרבה יותר. סיניור זה נכון, ופה יש לנו סמסונג, צריך לקחת את זה בחשבון, אני כרגע רק נותן את הנתונים היבשים, עוד ניתן החלטות מדויקות אחרי שנעשה סקירה מלאה. אז כאמור, זהו ה-A80 עם המצלמה המתהפכת, אני טירון פיירמן מאתר ג'ירפה, עד לסקירה הבאה תהנו